שלום, גרום להניב, וברוכים הבאים לאבי אנטומיה בשביל ישראלים". בסרטון זה אדבר על השרירים של אזור הגב. אזכיר את האוריג'ן שזהו החיבור הפרוקסימלי של השריר, את ה שזהו החיבור הדיסטלי של השריר, ואת התנועות העיקריות שהשריר עושה. לפני שאתחיל, יש שתי נקודות חשובות שאני רוצה להזכיר. נקודה ראשונה היא, רקמה שנקראת תורקו לומבר פסיה התורקו לומבר פסיה היא רקמה גדולה וחזקה שמתחברת לחלק משרירי הגב, והיא גם עוזרת לייצוב הגב. שימו לב שהשם תורקו לומבר אומר לנו היכן הרקמה נמצאת. נקודה שנייה, שרירי הגב מתחלקים למספר שכבות. בסרטון זה אדבר רק על השכבה השטחית. חשוב להבין שבשכבה השטחית השרירים נמצאים באזור הגב, אך התנועה שהם יוצרים היא בגפיים העליונות. אסמן את השרירים שנוכל להבדיל ביניהם. השריר הראשון שדבר אליו הוא השריר הגדול העליון שמסומן בירוק. שריר זה נקרא טרפזיוס. בואו נראה אותו לבד. האוריג'ן של הטרפזיוס הוא בספיינוס פרוסס של חוליות T12 עד C7 והליגמנטום נוצ'י. האינסרשן של הטרפזיוס הוא בספיין והאקרומיון של הסקפולה, בשליש הלטרלי של הקלביקולה, התנועות שהטרפזיוס יוצר הן רוטציות, ריטרקשן, דיפרשן ואליביישן של הסקפולות, ורוטציה, אקסטנשן וסייד פלקשן של הצוואר. השריר הבא מסומן בכחול ונקרא לטיסימוס דורסי. בואו נסתכל על המהלך שלו לבד. האוריג'ן של הלטיסימוס דורסי הוא בעמוד השדרה בספיינוס פרוססים של חוליות L5 עד D7, באיליאק קרסט דרך לומבר פסיה. האינסרשן של הלטיסימוס דורסי הוא בבייסיפטל גרוב שנמצא בחלק האנטריורי של ההומרוס. במקורות ספרות שונים נאמר שיש לשריר זה גם אינסרשן נוסף בזווית האינפריורית של הסקפולה. התנועות של אטיסימוס דורסי יוצר הן אדקשן, אינטרנל רוטיישן ואקסטנשן במפרק הכתף. הוריד את הטרפזיוס שנוכל לראות את השרירים שמתחתיו. אני מזכיר ששרירים אלה עדיין נחשבים בשכבה השטחית. השרירים הבאים נקראים רומבוידס. יש רומבואיד מייג'ור שמסומן בסגול, ורומבואיד מיינור שמסומן בצהוב. בואו נראה את הרומבואיד מייג'ור לבד. האוריג'ן של הרומבואיד מייג'ור הוא פרוססים של חוליות T2 עד T5, והאינסרשן של הרומבואיד מייג'ור הוא בגבול המידיאלי של הסקפולה. אני מזכיר, מיינור מסומן בצהוב. גם אותו. האוריג'ן של הרומבויד מיינור הוא בספיינוס פרוסס של חוליות C7 עד T1. האינסרשן שלו הוא בגבול המידיאלי של הסקפולה, מעל האינסרשן של הרומבויד מייג'ור, וכך יראו השירים ביחד. התנועה שהרומבויד מייג'ור והרומבויד מיינור יוצרים, היא ריטרקשן של הסקפולה. השריר הבא שדבר עליו מסומן בטורקיז ונקרא לבייטור סקפולה. זהו השריר האחרון בשכבה השטחית. בואו נראה אותו לבד. האוריג'ן של הלוויטור סקפולה הוא בטרנסוורס פרוסס של חוליות C4 עד C1. במונדל זה הוא מסומן באזור C2 עד C5. והאינסרשן של הלוויטור סקפולה הוא בזווית הסופריורית של הסקפולה. התנועה שהוא יוצר היא Elevation של הסקפולה, ואת זה ניתן להבין מהשם שלו. אלו היו השרירים של השכבה השטחית של הגב. אני רוצה להודות לכם שצפיתם באבי אנטומיה בשביל ישראלים. אני רוצה להודות לאתר Anatomy Learning שנתנו לי להשתמש בדמות התלת-מימדית שלהם. מקווה שעזרתי ושנתראה בסרטון הבא של אבי אנטומיה בשביל ישראלים.